כאשר אתם משתפים את התלמידים במסמך לתגובה, מומלץ לכתוב להם קודם כל את ההוראה בחלק העליון של המסמך. לדוגמה, אתם מתבקשים לקרוא את הטקסט. במידה ומילה מסוימת אינה מוכרת לכם, נא חפשו את פירושה המילוני. סמנו את המילה, לחצו על סמל התגובה, וכתבו את הפירוש המילוני בעברית. מה שהתלמיד יצטרך לעשות, לסמן את המילה, לדוגמה מיני צ'יין, ולאחר שהוא סימן, הוא לוחץ על סמל התגובה. נפתח חלון תגובה, וכאן הוא יצטרך לכתוב את הפירוש המילוני של המילה מיני צ'יין, לדוגמה רשת קטנה. לאחר מכן עליו ללחוץ על הגב. תלמיד אחר ייכנס ויסמן מילה אחרת, וגם הוא ילחץ על סמל התגובה ויוסיף תגובה. שימו לב שהוספתי עוד משימה על הדף הזה. בשלב הבא אתם מתבקשים לקרוא את תגובות חבריכם, הגיבו לדבריהם, כתבו משפט ושלבו בו את המילה. מה שהתלמיד יצטרך לעשות, לעבור על התגובות, ללחוץ על אחת מהן, ובמקום שבו כתוב השב, ללחוץ ולכתוב משפט שבו הוא ישתמש במילה מיני צ'יין, ולבסוף ללחוץ על השב. כל התגובות האלה יתאספו כאן בצידי הדף. שימו לב שכאשר אתם משתפים מסמך לתגובה בלבד, התלמיד לא יכול לכתוב שום דבר בתוך המסמך, אלא רק להוסיף תגובות צד. במידה ותלמיד לחץ בטעות על הסתיים והתגובה הזאת נעלמה, תוכלו לראות את התגובות בלחיצה על הכפתור פתח שרשור תגובות, וכאן תוכלו לראות את התגובות מחדש, כך שהם למעשה לא נמחקו. אם נרצה להחזיר את התגובה בחזרה אל צד המסמך, נלחץ על פתח מחדש, והתגובה שוב מופיעה כאן בצד ימין.